מה נשמע יפים שלי? מה קורה ג'מה? שוב חוזר הניגון, הם יורים עלינו טילים, אנחנו מפציצים להם תלוליות, הקבינט הביטחוני מתכנס, ומצרים אוטוטו תתווך להפסקת אש. תגידו לי, החבורה של מעבולים, מה אתם עושים בישיבות ביטחון? אוכלים מעמולים! 150 יעדים הפצצנו להם אתמול, בקושי יש להם הרוג וחצי. וואלק, ביום שצהל לא מפציץ שם, יש להם יותר הרוגים מיום שצהל מפציץ. הם הוגים אחד לשני, דורסים אחד לשני, מוציאים להורג. עזבו, אל תעלו מטוסים. זה רק מגבש אותם. זה רק מלכד אותם. זה לא נותן לנו כלום. בנק מטרות, בנק מטרות, בנק מטרות, בנק מטרות. לנו יש את הבנק, והם גובים איתנו עמלה. עמלה גבוהה, אנשים בבתי חולים, אנשים בחרדות, אנשים בפאניקה, אנשים בטראומה, כל היום רצים לממד. תפילו להם 4-5 בניינים, תנו להם להתעסק בהלוויות. זה עדיף מלראות ילדים שלנו רצים בפאניקה. חופש גדול, מסכנים, הרסו להם את החופש. ואתה אדון ליברמן, נובח כמו רוטוויילר, ונושך כמו, אני לא רוצה להגיד לך כמו מה. חשבנו, בחרנו אחד כמו פוטין, יותר נכון לאלו פאטין. מה זה, קבינט ביטחוני או קברט ביטחוני? מה אתם עושים שם, רוקדים כל היום? מספיק, יש גבול. ארגון טרור, במקום שנגרר אחריו ונגיב לו ונסכים לו, הוא צריך להיכנע. הוא צריך לבקש, להתחנן שלעשה הפסקת אש. אוהב אתכם אחד אחד בזוגות, ביבי, אני אומר לך, הנה, תסתכל לי בעיניים דלק. אם אתה ממשיך ככה, אני לא בוחר בך.